תמקם אותנו רגע. הגענו, עברנו על ציר פילדלפי. זה ציר המריבה. אני לא יודע מה זה ציר המריבה. אתה לא שומע מה קורה בארץ? בארץ רבים על הציר הזה. שומע, אבל תדעי, מוריה, משהו חשוב. שאתה לא עוסק בפוליטיקה. לא, לא, שאני לא עוסק בפוליטיקה, זה אני שם בצד. יש משהו מדהים. עכשיו שנכנסת, אין לך שליטה בטלפון. זהו, שמתי לב. כן. זה יתרון ענק שיש לנו פה. בניתי עליך, אמרו לי שיש לך וי-פיי לתת לי. אני בטוח שאני אתלך, תלוי. בדיוק לפני שבועיים, בשעות הצהריים המוקדמות, הגענו לכמה שעות לרפיח, התחנה האחרונה של צה"ל בתוך עזה, במשולש גבולות ישראל-מצרים, עזה, האזור הזה שדרכו חמאס יכול, חלילה, שוב להתעצם, נמצא עכשיו בידי צה"ל בלחימה. זה כל כך ברור שאתה בתוך עזה, שכל השאלות האלה שהן רק בחוץ מעסיקות, לא קיימות בכלל. פה ברור לך שאם אתה לא פה, אני לא צריך להרחיב מה קורה אם אנחנו לא פה. אם אני... צהלית פה. כן, אם אני לא פה צהלית, כצבא, תוקף, פוגע באויב, הוא ילך לנסות לתקוף, אנחנו רק לפני חודש וחצי עם ניסיון חדירה לאוגדת עזה. אבל אתה יודע מה המשמעות? שפעם אי אפשר לצאת. כי האויב לעולם לא ייעלם. האויב לא ייעלם, אבל נוכל להכניע אותו, כמו שהכרענו פה את חטיבת רפיח. אתה חושב שאפשר לומר שמתנהלת פה עדיין מלחמה? זו מלחמה. אני לפני חודש ביום אחד, איבדתי שני לוחמים. והלכתי למשפחות שלהם, לפחות לאחת, כי לשנייה לא הספקתי, באיזה, כי אני במלחמה. באיזה נסיבות איבדת את אותם לוחמים? באירוע מבצעי, קשה מאוד. ואחד מהלוחמים האלה הוא אב לשני ילדים, איש מילואים. מי שרוצה לספר לי שזה לא מלחמה, שיבוא איתי למשפחות השכולות האלה ויגיד להם שזה לא מלחמה. בין דיבורים על החלפת שר ביטחון, רגע לפני חיסולו של נסראללה, ובזמן שמלחמה בצפון שוב מנשבת, פגשנו בעזה את הלוחמים הכי טובים שיש. זו לא קלישאה, זה פשוט מה שהם, והם באים מכל מקום, מחוות יאיר בשומרון ומתל אביב. הם פה כבר שנה שלמה ומבטיחים שישארו, עד שכבר לא נצטרך אותם שם. לפני שלושה שבועות עמדתי באיתור ופגע בי צלף, בקיר לידי הכליים אצלי. בואו ניכנס רק למבנה מוריה ונראה איך זה בפנים. כי פה, אם הם יורים, כנראה שיש זיהויים. עוד שנייה נגיד את זה. אוקיי. כל הארס הזה שאני רואה פה הוא מהשבועות האחרונים? הוא תוצר של תקיפות חיל אוויר מקדימות לתמרון ברפיח. אוקיי, ותוצר, זה לפני. ותוצר משמעותי מאוד של כוחות מתמרנים במרחב. חלק מהפיצוצים שאת רואה בבתים, זה מטענים שלהם, שפוצצו את הקירות. המפקץ. היי, מה נשמע? מה המצב? אני אומרי. נעים מאוד, ספר לנו מה קורה פה. אנחנו כרגע בסיום התקפה פה, על היד. אנחנו התמקמנו להגנה ונתקים לפקולות ההמפה. יש לנו פה עמדה של מגיס. אנחנו נמצאים ממש מספר ימים אחרי התרסקות המסוק. נכון. שהגיע לחלץ פצוע ממש כאן, במרחב רפיח. עומרי שמוביל אחריו כבר שנה שלמה לוחמים, ביקש מאיתנו באופן אישי לספר על חבריו שנפלו ימים קודם באסון המסוק. המעבר הזה בין החיים למוות, שהמסוק מתרסק 5 מטר לידך, ואתה די בטוח שאתה מת, ולהיכנס רגע למסוק זה פשוט, אני הסתכלתי עליהם והייתי גאה בטירוף על הדברים שהם עשו שם, וכל אחד הציל חיים, לגמרי הציל חיים. ביקרנו את המשפחות, ישר שהם יצאו הביתה, הלוחמים רצו לראות את המשפחות. לפני שהם הגיעו הביתה, אחרי תקופה שהם סוגרים בתוך עזה, הדבר הראשון שהם עושים זה ללכת למשפחות, המשפחות כמעט בכי. ראו אותנו והודו לנו מאוד, ואנחנו גם הודינו להם על הזכות לקחת חלק. כחצי שעה אחרי שיצאנו מרפיח, הגיעה אלינו הבשורה הקשה. עומרי נפצע באורח קשה. מלחמה ומחירי הכבדים, שבועיים אחר כך מצבו משתפר. לעזה אנחנו מגיעים ביום טעון פוליטית בישראל. ראש הממשלה מעוניין לפטר את שר הביטחון בזמן מלחמה בדרום ומתיחות שיא בצפון. שגרה. יש תחושת ייאוש מאוד גדולה. לא מצליחים להביא את החטופים. לא באמת מצליחים לנצח את המלחמה הזאת. שנה אחרי המלחמה לא ברור מה קורה. יש הרבה מאוד אנשים שאין להם אמון בהנהגה. ואחד הדברים שהם מטרידים זה שהשיח על זה בכלל מוביל להחלשה של הלוחמים בשטח. אתה מרגיש השיח הזה מחליש אתכם? אני יכול להגיד לך שממש לא. אני כמ"פ של פלוגה, שכמו שאמרתי, מ-7 באוקטובר נלחמת פה בעזה. לרגע לא, השיח הזה לא נכנס לתוך כותלי המלחמה, בחיים לא. זה שיש כל מיני גרסאות, אפשר להגיד, אפשר גם להעביר ביקורת, הכל בסדר. תחושה שלי ושל הלוחמים, שתראה עוד רגע,
שונה לגמרי ממה שציינת עכשיו. אתה מרגיש אבל שכשאנחנו יושבים נגיד באולפנים ומדברים יותר, מדברים הרבה פוליטיקה בזמן הזה, ושאנשים יוצאים להפגין נגד הממשלה, שזה שאנחנו קצת מנותקים אולי מהאתגרים האמיתיים? אני גם כל כך מנותק מהעניין הזה. אתה לא רואים חדשות פה? רואים מדי פעם שיוצאים, יש פה אולי איזה סימפור, מקבלים איזה הבזקים של וויינט, אבל זה לא בשיח, זה לא אצלנו לפחות. יש עייפות החומר, אנחנו תכף שנה למלחמה. אפשר להגיד גם כן, כולם אומרים לי לא, ואנחנו הכי שמחים להילחם בעולם, אבל גם להילחם לפעמים זה מייאש, כאילו. לא תמצאי פה לוחם אחד, לא תמצאי פה לוחם אחד ביחידה שיגיד לך, וואלה, אני עייף, ואנחנו מבחינתנו בראש של להיות פה גם עוד שנה, עוד שנתיים. מה שקורה בארץ, הפגנות, לא הפגנות, אני בסוף פה כדי לבצע את המשימה. אף אחד פה לא יעניין אותו, לא הפוליטיקה ביחס להפגנות ולא המצב בארץ, כאוטי ככל שהוא יהיה. אנחנו פה בסוף בשביל לבצע את המשימה, אי אפשר לתת לדברים האלה להשפיע. מהרגע שנכנסנו לרפיח, בת איתם מפקד אמר לנו, אתם חייבים לפגוש שלושה לוחמים שלי, הורים לילדים, נשואים, בעלי עסק, והם פה כבר שנה, מסרבים להתפנות. אמרו לי שאתם מסרבים ללכת. שזה יהיה הסיבובים שלנו. שאתם מסרבים להתפנות. שרינו שזכינו. כמה זה אתם כבר במילואים? אין שחיקה, אין, בסוף אתם כאילו אנשים בוגרים עם חיים משלכם. לא תמיד זה פשוט, אבל המחיר הוא שווה, זה זכות גדולה להיות פה. יש לנו פה אחים שנמצאים, צריך להחזיר אותם. אנחנו עם סיירת של פסיכים, כולם פה הרעיות חבל, אז מה, זכות גדולה להיות איתם. אני חושבת שהיא תגיע לפגוש לוחמים היפים. איזה יפים, דלוקים על 200. רק התחלנו פה. גם אם המחיר הוא קשה והילדים לא רואים אותך פעם בחודש, הילדים גדלים בלי אבא, הם לא מבינים איפה אבא בצבא. אתה עוצר הכל, כי עכשיו אתה הולך בשבילם, זה האירוע. ויש דדליין? אה? יש דדליין? לא. כן, אתה נצחור. עד שם ישראל, כן, עד שאנחנו לא... עד שנעזר כל הרטופים לארץ. שנסיים, עד תשמעי את הכי בטאיה. שנשמיד את החמאס, ונביא את סינוח. זה יכול לקחת המון זמן. זה ייקח את הזמן שצריך, אנחנו נגיע. אנחנו לא ממהרים. פגשנו פה לא מעט חיילים. כולם, ללא יוצא מן הכלל, מדברים על כמה הם רוצים להישאר פה עד שננצח. לא ברור בדיוק מה זה הניצחון הזה, אבל עד שננצח הם כאן, והם לא רוצים ללכת לשום מקום. אבל המלחמה הזאת, שתכף אנחנו מציינים שנה לתחילתה, גובה גם מחירים מאוד מאוד כבדים. היא גבתה מחירים מאוד כבדים בשבעה באוקטובר, והיא ממשיכה לגבות בכל יום. ואתה כמפקד גם מרגיש את זה ברמה אישית. איבדת לא מעט חיילים תחת פיקודך. יש רגעים קשים, היחידה... מתחילת המלחמה איבדה 23 לוחמים. מפגש הזה פה בינינו, גם אצל הלוחמים וגם אצלי, יש רגעים שהם קשים. סיפרתי ככה על הדרך על אחד הרגעים האלה, אבל לפני חודש וחצי, ביום אחד, נהרגו תחת פיקודי שני לוחמים. שניהם לא מהיחידה עצמה, אבל הם נהרגו תחת פיקודי מהצקג. ועוד אחריות ענקית שיש לנו, זה להמשיך את מורשתם של אלה שנפלו. זו התחושה שלי. מה מורשת בעיניך? אתה מכיר את החיילים האלה, הם החיילים שלך. חוץ מלהכניע את חמאס, חוץ מלהילחם, מה אתה חושב, אם הם היו כאן איתנו עכשיו, מה עוד הם היו יכולים לבקש מאיתנו? אני חושב שפגשת את הרוח של היחידה. הרוח והמורשת של היחידה זה להמשיך ולהילחם עד הניצחון. זה באמת מסר שעולה אליי מהלוחמים. אני לא צריך לנעום על זה, זה חזק פה מאוד. ואני חושב שזה גם המורשת, וזה זכרם של החללים. גם המשפחות עצמם אומרות לי את זה. גם אם יש דעות שונות, יש משהו מדהים מהרגע שחוצים את הגדר בעזה, כולם הופכים להיות באיזה ביחד כזה, מעין אגרוף. האחדות פה היא מדהימה. כן, השאלה היא איך האגרוף נשאר גם כשחוזרים אחורה. האגרוף נשאר גם כשחוזרים אחורה. אני יכול להגיד לך שפה, לדוגמה, בתוך אנשי המילואים, אחד מהם הוא איש מילואים, שהוא ידוע כאיש שמאל. הוא החבר הכי טוב שלי, אני אוהב אותו, הוא אוהב אותי, והוא אומר לי כל יום, אני איתך אמשיך עד הסוף, זה לא משנה. יש לי חברים מימין ומשמאל, זה לא משנה למשימה, וחלקם פה בעזה, כולם פה בעזה, ביחד בעיניי מכל גווני האוכלוסייה. הקלישאה הזאת שאומרת, עם בונה צבא, הצבא בונה עם, ושהצבא הוא כור ההיתוך, המלחמה הזאת הוכיחה מוריה, שזה קורה הלכה למעשה. אבל... פגשת היום לוחמים מכל גווני האוכלוסייה. אני אגיד לך, אבל למה מצד אחד שמח לי לפגוש את הלוחמים האלה, וזה מעודד אותי, מצד שני אני... זה גם עושה קווץ' בלב, כי אני יודעת מה קורה כשאני חוצה את הגבול, ואני יודעת מה קורה כשאני מסתובבת בצמתים מסוימים במדינה בחודשים האלה. ואני שואלת אותך אם זה לא מבאס אותך, שאנחנו לא מצליחים להיות אגרוף אחד גם לא רק כאן. אני מייחל ומתפלל, ובוודאי שהייתי הרבה יותר שמח אם היינו עם מאוחד ומגובש וביחד. זה לא מחליש אותנו, ואני מאמין בעם שלנו. אני לגמרי מאמין
שגם בתוך הכאוס שאנחנו נמצאים בו, שאת מספרת שקורה בתל אביב, שהוא רחוק לא יודע. ממני... אגב, לא רק בתל אביב, יש עוד... רחוק ממני מרחק שנותו, גם בתוך הכאוס הזה, אני חושב שהעם ישראל הצליח לצאת ממשברים הרבה הרבה יותר גדולים. משה, שקל את אבא שלו, ממש לפני חודש וחצי? חודש וחצי, וקראתי לו אליי, אמרתי לו, תקשיב, אבא שלך נפטר. ארגנו כבר רכב שייכנס להוציא אותך. אתה הודעת לו? ללוויה, כן. ומשה יצא ללוויה, ישב שבעה, וביום השמיני או התשיעי כבר התייצב חזרה בעזה. אני אומר לך, על עצמי, העוצמה שלי זה מאנשי המילואים, שאני לפעמים קצת קשה לי, ואני אגלה לך את האמת. גם לי לפעמים קצת קשה, זה האמת, אז אני פוגש אותם. אני לא מסתכל עכשיו על איזושהי הודעה כזו או אחרת, וזה מושך לפה וזה מושך לשם. אני מסתכל על, על המרכז. כן. והמרכז הוא שיש לנו אויב, שהוא אויב של כולנו. ויש לנו חטופים שהם חטופים של כולנו. ויש לנו צבא שהוא צבא של כולנו, ואנחנו נותנים לו שירות, אנחנו נלחמים למען כולנו. זה לא מלחמה ללא עתיד. והעתיד בשביל הילדים שלי, שלא אוהבים את זה שאני פה, מוריה, זה האמת. יש לי בת שקוראים לה גילי בכיתה ד' וכשאני יוצא מהבית היא עומדת בדלת ואומרת לי, אבא תתפטר מהצבא. היא מתה שאני... כן, זו הבדיחה שלי ושל אשתי. והיא מאוד מאוד רוצה שאני אהיה בבית וגם אני מאוד רוצה להיות איתה. והבן שלי שעלה לגן השנה והתקשר אליי שבוע שעבר ובשיחת וואטסאפ בכה ואמר לי, אבא אתה לא חוזר, אני מתגעגע. ונולד לך ילד במלחמה. זה קשה, ונולד לי ילד במלחמה. ואשתי הגיבורה האמיתית, זה האמת. אז זה קשה, יש מחירים, אבל עושים את זה כי יש לנו עתיד וכי אנחנו תאבי חיים. ובשביל שיהיה חיים צריך גם לפעמים להילחם. ואנחנו עושים את זה מתוך אמונה שננצח את הדבר הזה. מי זה הבן אדם הזה שהולך? זה בן אדם שנה במרחב, אבל הוא לא חמוש, ולכן לא תוקפים אותו. אנחנו פה בשבת האחרונה. זיהוי בתוך מרחב הלחימה של הרחפן, מזהה שלושה אנשים בטווחי אפס. חריג מאוד. זה מרחב מפונה מאוכלוסייה. שגם מחבלים כמעט ולא מתקרבים במרחב, מזהים אותם כמעט על כוחותינו במגע. שלושה אנשים, תדמייני, שלושה אנשים פתאום מזהים אותם צצים כאילו מבטן האדמה, ויש רגע שהזיק מגיע מאליהם. כולם מדברים, כולם מתחילים במסכת האישורים, ופתאום מזהים שזה לא שלושה אנשים, זה שני אנשים וילד. אנחנו עוצרים את התקיפה, למרות הסיכון לכוחותינו, אנחנו ניגשים, אנחנו סוגרים על המרחב הזה, אנחנו בעצם עוצרים אותם, מתחקרים אותם ושולחים אותם לדרכם. כמה זמן אתה כבר נמצא בעזה? מבעזה, מתחילת המלחמה. אנחנו פה עד סיום המשימה. לא נצא עד שנחזיר את החטופים, לא נצא עד שנחיה את חמאס. אני אגיד לך מה מטריד אותי. כל משימה שצהל יטיל עליה, נהיה פה חודש, נהיה פה חודשיים, נהיה פה שנתיים, נהיה פה 20 שנה. אנחנו פה ולא נצא. מה נאחל לך וללוחמים כאן? שנמשיך עם הרוח הזאת, שנמשיך עם החיוך הזה. שנמשיך עד הסוף, עד הניצחון, בכל משימה. שתחזרו בריאים. שנחזור בשלום ובבריאות. זה מאוד מאוד חשוב, אני מסכים. אמן. בעוד יומיים נציין כולנו שנה, שנה ליום שעדיין לא הסתיים. התרגלנו לדבר בשנה הזו בעיקר על אלו שאינם. מי שנרצחו באכזריות או נהרגו בקרבות, אבל חובתנו להישיר מבט גם לאלה שכאן, ללוחמים בלבנון, בעזה, ביהודה ושומרון, לאלו שעדיין שם ולאלו שכבר חזרו לחיק משפחותיהם, לאלו שחזרו ויחזרו מהקרב אמנם בריאים בגופם, אבל המלחמה הזאת תלווה אותם ואותנו לתמיד.